אני אריאל הירשפלד, בחרתי לקרוא מתוך פרויקט בן יהודה את ים הדממה פולט סודות של ביאליק, ואני רוצה לקרוא אותו קודם כל בעברה אשכנזית. אמנם לא בצורה מחמירה, אבל כדי שהמוזיקה האדירה של השיר הזה תהיה בו. ים הדממה פולט סודות, וכל העולם כולו שותק. ומאחרי הרי חיים, שעון הנחל אינו פוסק. שחור הלילה הולך כובש, מר כבצל על צל וחופל, דומם אל ים המחשקים, כוכב אחר כוכב נופל. ובשתתק כל העולם, ארגיש ליבי ער ומדבר, ארגיש מעיין טהור אחד, הו מעט שם ומתגבר. אומר לי בילי בחשי, בני, חלומותיך באו. נפל כוכב מרקיע, האמינה, לא שלך הוא. עוד שלך קבוע איתן, ובמשבצתו יזרח שמה. שא עיניך, הנה שם הוא, קורץ, רומז, לך נחמה. ובשתתק כל העולם, אשב אביט אל כוכבי. לי אין עולם אלא אחד, הוא העולם שבלבבי. ועכשיו אני רוצה לקרוא אותו בעברה ישראלית, שזה כמעט לא פחות יפה, וגם פותח משהו אחר בשיר, משהו יותר קודר דווקא. ים הדממה פולט סודות, וכל העולם כולו שותק, ומאחרי הרי חיים שעון הנחל אינו פוסק. שחור הלילה הולך כובש, מרכיב צל על צל וחופל, דומם אל ים המחשקים, כוכב אחר כוכב נופל. ובהשתתק כל העולם, ארגיש, ליבי ער ומדבר, ארגיש, מעיין טהור אחד, הומה עד שם ומתגבר. אומר ליבי לי בחשי, בני, חלומותיך באו, נפל כוכב מרקיע, האמינה, לא שלך הוא. עוד שלך קבוע איתן, ובמשבצתו יזרח שמה. שא עיניך, הנה שם הוא, קורץ, רומז לך נחמה. ובהשתתק כל העולם, אשב אביט אל כוכבי. לי אין עולם, אלא אחד, הוא העולם שבלבבי.